קצת לפני פתיחת מסחר, נדבר על המגמות בכלכלה העולמית וגם כאן בארץ. נגיד שלום לאלמוג עופרי, מתכננת פיננסים ופרישה, שתעזור לנו לקצת יותר על הטרנדים והמגמות האחרונות בשוק ההון, בפרספקטיבה כמובן שלנו. אנחנו דיברנו בתחילת השעה, אנחנו אמרנו, הנה, השוק שלנו מאוד מאוד חזק, למרות כל מה שקרה אתמול. סיימנו את היום בעליות. אנחנו גם יודעים שהשוק שלנו מתומחר טיפה בחסר לעומת, נגיד, ארצות הברית. את מאמינה בשוק הישראלי? אני בהחלט מאמינה בשוק הישראלי. ניתן לראות באמת בשנה האחרונה ביצועים מרשימים של הבורסה המקומית. הרבה בזכות מגזר הבנקים, חברות האנרגיה, וכמובן התחזקות השקל אל מול הדולר. אבל כן חשוב לזכור שבסופו של דבר שמשווים לאורך זמן, אם אני לוקחת 5-10 שנים אחורנית, ניתן לראות את המדד ה-S&P 500 וביצועים של הבורסה האמריקאית, מניבים ביצועים מרשימים לא פחות. לכן אני כן חושבת שחשוב מאוד לגוון את סל ההשקעות, ולא ללכת רק על פוזיציה של השוק המקומי בגלל הביצועים המרשימים שהיא עשתה, אלא כן לבנות תיק נכון אסטרטגית שמתאים לגיל של הלקוח ולפרמטרים שלו, וכמובן לכלול בו גם את השוק הישראלי שמושפע מהשקל, גם את השוק האמריקאי, וכמובן עוד שווקים נוספים בעולם. הזכרת קודם כל את ה-S&P. אנחנו יודעים שהישראלים נהרו בהמוניהם לפנסיות של ה-S&P, לכולם אמרו, אין, זה יעשה את התשואות, וזה הוכיח את עצמו, הוכיח את עצמו ב-23, הוכיח את עצמו ב-24, זה יוכיח את עצמו גם הלאה ב-25? אז באמת אני מכירה את המגמה שהרבה אנשים עוברים למסלולים של ה-S&P 500, ואני באמת יכולה להבין את הרצון להיות חלק מהתשואות ומהמדד הזה, כי הוא באמת, כמו שאמרתי, ניב ביצועים מרשימים, אבל חשוב לזכור שמדובר במסלול של מניות, שכמובן צריך גם לשים לב למטח, הוא חשוף במלואו לדולר. אני חושבת שפעם פחות אנשים התייחסו לזה, ודווקא היום שאנחנו ראינו מתחילת השנה איך הדולר יורד, ואיך זה משפיע על העמיתים שכן בחרו להיות חלק מהמסלול הזה, שבסופו של דבר, למרות שהמדד עלה בצורה משמעותית, עדיין ראו תשואה שלילית בסוף תקופה, באמת בגלל העניין של המטח. לכן אני כן חושבת שצריך להיות חשופים ל-S&P, אבל לא רק. ללכת יותר על מוצרים כמו קרנות פנסיה, שבאמת הטווח השקעה הוא רחוק יותר, וכן שם להיות ב-S&P, אבל גם במסלולים שנמצאים גם בבורסה המקומית, גם בקופות גמל להשקעה, נגיד, לשים את הכסף ב-S&P בפנסיה, אבל קופות גמל להשקעה וקרנות נאמנות לבחור מסלולים אחרים, זה... לבחור מסלולים לפי הטווח השקעה גם. צריך לזכור שמוצרים שהטווח השקעה הוא קצר עד בינוני, אז כן הייתי הולכת על מסלולים שהם קצת יותר סולידיים, וגם מושפעים גם מהשוק המקומי, וגם כמובן מאוד שווקים בעולם. חשוב לראות את אירופה, שגם היא, אמנם לא מדברים על זה כמו ארצות הברית, אבל גם היא עושה תשואות יפות בהחלט, ולכן אני חושבת שהתיק צריך להיות מפוזר בצורה שהיא נכונה, ולא לפי טרנד. אני יכולה להגיד לך שאני באופן אישי פחות מאמינה בטרנדים, אלא יותר בלבחור ללקוח את מה שהכי נכון עבורו. אז אם אנחנו כבר אומרים על פיזור השקעות, יש לנו הרבה צופים שעכשיו באים ואומרים, יש לנו כסף פנוי להשקעה. אנחנו לא רוצים להשקיע אותו בנדל"ן, כי אין לנו מספיק כסף לנדל"ן, אבל אנחנו כן רוצים להשקיע אותו, אם אנחנו סולידיים, האם אולי כדאי לשים את הכסף בפיקדון בנקאי? כי הריבית עכשיו היא ריבית יחסית גבוהה, ואין לדעת מה ילד יום. אנחנו יודעים ביום רביעי מתחילה הוועידה של כל נגידי הפד בעולם. יכול להיות ששם יחליטו על הורדת ריבית. לא כדאי לנעול את הכסף כבר בריבית פיקדון ולשכוח ממנו, שיהיה בטוח? היום הפיקדונות הבנקאיים כבר רואים על ריבית נמוכה יחסית, שנעה בין 3-4%. אני חושבת שפיקדון בנקאי יכול להתאים אך ורק במקרה אחד ספציפי מאוד, של אנשים שהם רוצים את הכספים בזמן הקרוב, בטווח של עוד חודש מהיום, עוד 3 חודשים או חצי שנה לעזרה לבן, או לקנות רכב. אבל אם באמת משקיע רוצה לראות ערך ורוצה שהכספים יעבדו בשבילו, אז בהחלט לא ללכת למוצרים של פיקדון בנקאי. היום האינפלציה שוחקת את הריבית שמקבלים בבנקים, ובעצם הכסף עומד במקום. לכן אני חושבת שחשוב ללכת על מוצרי השקעה שכן מניבים לך תשואה, כמו קופת גמל להשקעה שדיברנו, וכמו מוצרים כאלו ואחרים, ולא ללכת דווקא על מוצר בשביל ללכת על הפן הבטוח,
שבפועל אתה סוגר את הכסף, אבל האינפלציה שוחקת לך את הכסף ולא עשית בזה שום דבר. כן, בהחלט. אבל עכשיו, הנה, אנחנו עכשיו קוראים שהשבוע ה-S&P כבר ב-all time high בפעם ה-18, שזה אומר בשפה פשוטה, הוא הגיע לשיא שלו. ואז אנשים אומרים, הוא הגיע לשיא, הוא יקר מדי, אני לא אכנס עכשיו, אני אחכה שהוא קצת ירד, כי שמעתי שמישהו אומר, אוגוסט הוא חודש נורא בעייתי, ובדרך כלל השווקים יורדים, למרות שאנחנו לא רואים את זה, אנחנו כבר באמצע אוגוסט ולא רואים את זה, אבל כולם אומרים, אוגוסט, זה עונת המלפפונים, נכון. חכו, עכשיו הכל ירד, ועכשיו תיכנסו לשוק. מה את אומרת לאנשים שבאים אלייך ואומרים לך, אנחנו מנסים לתזמן את השוק? יש מחקרים שמראים שדווקא האנשים שהרוויחו הכי יפה, זה דווקא אלה שאו נפטרו, או שלא ידעו שהכסף בכלל קיים, אוקיי? ששכחו מהכסף. כן. זאת אומרת, חשוב לדעת ולהבין שדווקא לתזמן את השוק זה הדבר שלא עושים, לא מתזמנים את השוק, אי אפשר לדעת מתי להיכנס, מתי זה הזמן הנכון. ראינו את זה במלחמות שעברנו ושאנחנו עדיין חווים, שאנשים פועלים לפעמים מרגש. וההנאה מרגש היא הרבה פעמים גורמת לנו להיחשל, והרבה פעמים גורמת לנו לעשות דברים שלא בהכרח הם נכונים עבורנו, וזה בא לידי ביטוי, ואנחנו רואים שדווקא כשאנשים רואים את החדשות ורואים כותרות באדום, דווקא אז הם רואים שבהחלט הם טעו, והם עשו את הדבר הלא נכון, הם יצאו אחרי שהכספים באמת ירדו והפסידו, ונכנסו רק אחרי שכבר העליות כבר היו בשווקים. אני חושבת שלתזמן את השוק זה משהו שלא עושים, אבל כן בונים לנו תיק נכון ויציב עם רמת סיכון שהיא מתאימה לנו, שהיא מאפשרת לנו לדעת שאנחנו בטווח הנכון וברמת סיכון שהיא נוחה עבורנו. כן, אבל מצד שני גם צריך להגיד גם את הצד השני, שאנחנו רואים את השווקים נופלים, ואז מתקשרים אליך לקוחות ואומרים, אנחנו לא רוצים להיות במנייתי, תורידי את הפוזיציה, אנחנו לא רוצים להיות כאלה מנייתיים. מה את אומרת גם להם? אני כמתכננת פרישה עובדת גם עם הרבה לקוחות שהם מהגיל השלישי. ואני מראש בונה להם תיק נכון, שמראה להם שלא צריך להיבהל מכל איזושהי כותרת, או כל איזשהו רעשי רקע, אני קוראת להם, שמלחיצים אותך וגורמים לך לפעול בצורה שהיא לא נכונה. וזה בסדר, אני מבינה שאף אחד לא אוהב בסופו של דבר לראות את הכספים שלו יורדים, אבל כן חשוב להתייעץ עם בעל מקצוע ולראות מה הכי נכון, ולא באמת ללכת ולעשות פעולות מהבטן, שבסופו של דבר יראו כטעות. אז כן, אני חושבת שצריך להתייעץ, לא צריך לעשות דברים מבזיזות. ראינו הרבה פעמים שאמרו שכן, כמו שאת אומרת, הנה השווקים ירדו, זה חודש פחות טוב, בדרך כלל רואים שחודש אוגוסט הוא חודש שהוא שלילי, אבל בהחלט זה לא דברים שאפשר לחזות. גם מנהלי השקעות הגדולים ביותר בעולם לא יודעים לתזמן את השוק, לכן צריך להיות עם אסטרטגיה שהיא נכונה, ועם רמת סיכון שהיא מתאימה לך, ולהישאר בפוזיציה הזו. מצד שני, אני מאוד מסכימה, ומצד שני, יש אירוע כמו השביעי באפריל, לא השביעי באוקטובר, גם השביעי באוקטובר, אנחנו כבר נדבר על זה. שביעי באפריל, מלחמת המכסים של טראמפ מתחילה, אנחנו רואים פה את השווקים צונחים, אף אחד לא תכנן את זה, וגם מדברים על זה לטווח ארוך, שזה הולך לפגוע בטווח מאוד מאוד ארוך. איך אפשר להגיב לדבר הזה? איך אפשר לגדר סיכון? מלחמת הסחר בארצות הברית, בעיקר כמובן מול סין, בהחלט מראה לנו על תנודתיות מאוד חזקה בשווקים. אבל כן חשוב לדעת שחלק משוק ההון זה גם להיות תנודתי. אי אפשר להיות רק בשוק עולה. מתי שהשוק מתקן גם כלפי מטה, וזה בסדר, ואנחנו חיים את השווקים, ושאנחנו יודעים להתמודד גם עם שווקים יורדים, ותמיד אחרי ירידות, ואנחנו חיים במדינת ישראל, ואנחנו מכירים את זה, ואנחנו חווים את זה, אם זה במגפות שעברנו, אם כמו שאמרת בשביעי לאוקטובר, מלחמות שחווינו ושאנחנו עדיין חווים, וכן אפשר לראות שהשוק יודע להרים את הראש מעל המים, ויודע בסופו של דבר להראות כן תשואה חיובית, ודווקא להגיע לשיאים חדשים בעקבות כל ירידה שאנחנו חווים. לכן אני כן חושבת שזה יראה בטווח הקצר ירידות, ואנחנו כן נרגיש זאת, אבל... זהו, השוק לא סיים לתמחר את הירידות של המכסים. את אומרת שאנחנו כן, אנחנו נמשיך לראות? אני חושבת שאנחנו כן נראה עדיין ירידות, אבל שוב, זה יהיה לדעתי בטווח הקצר, ולא משהו שהוא בטווח הרחוק, וכן צריך להיות באיזושהי פוזיציה יותר רגועה, ולחכות עד שיגמר הזעם, ואנחנו שוב נראה את השוק חוזר ועולה. כן, אז דיברנו על מלחמת הסחר, אנחנו גם, בוא ניגע במלחמה אצלנו, גם מול עזה וגם מול איראן. השוק בינתיים, להפתעת כולם, גם בארץ, גם בעולם, מאוד מאוד יציב. נכון. אני יכולה להגיד לך, כשהתחילה המלחמה, קיבלתי הרבה מאוד טלפונים מלקוחות
שמאוד מאוד נלחצו, ופחדו וחששו, ובצדק. מלחמה זה דבר מפחיד. כשאנחנו יושבים מול החדשות, וכל היום רואים כותרות באדום, וזה גורם לנו ישירות לפחד, וזה בסדר, ובאמת בטווח הקצר ניתן לראות ירידות, אבל השוק ומדינת ישראל חזקה, ויודעת להסתכל על היום של אחרי, והמשקיעים יודעים לצפות את היום של אחרי המלחמה, ובהחלט אנחנו רואים את העליות שיש בבורסה, גם בבורסה המקומית. למרות המלחמה באיראן, כן ראינו עליות יפות מאוד ומרשימות, ראינו את התחזקות השקל, מדינת ישראל היא חזקה, ובסופו של דבר, בתקווה שבאמת נעבור את המלחמה הזאת, אני רואה עתיד טוב ועתיד ורוד, ולא צריך להיות מלחץ של מלחמה, כי לצערנו אנחנו חווינו, וכנראה גם נחווה מלחמות ומגפות, ואנחנו יודעים להתמודד, ואנחנו יודעים לעבור את זה בהצלחה, לכן לא צריך לעשות שינויים פזיזיים, כמו שאמרנו, ובהחלט כן להסתכל ולהמתין. מה את אומרת לבן אדם צעיר שבא עלייך ואומר, אני לא אוהב סיכון, תשימי אותי בפנסיה שיהיה יותר לכיוון האג"ח, ובוא נשאיר את ה-S&P ודומיהם להרפתקנים. את ממליצה לו על זה, או שאת אומרת לו, זה טעות, יש לך עוד 30-40 שנה עד הפנסיה, בוא נמקסם את הכסף. לרוב אני מסבירה, כי לדעתי זו חובה שלי. בתור מתכננת פיננסית ופרישה, החובה שלי זה להראות לצעירים מה נכון לעשות כדי באמת להגיע לנקודת פרישה בצורה הכי טובה. אני יכולה להגיד לך שגם להרבה מאוד צעירים אני יכולה להמליץ על קופת גמל להשקעה. קופת גמל להשקעה זה מוצר מדהים שיש לחברות ביטוח ובתי השקעות, שנותן לך לחסוך, ויש לך אפשרות בגיל 60 לקבל משם קצבה פטורה ממס, אז הרבה מאוד צעירים שפחות חוסכים לפנסיה, או שיש להם פנסיה קטנה בצד, כן. שיש להם פנסיה קטנה, בדיוק, ורוצים לדאוג לעתיד שלהם, אז אני ממליצה בחום להפקיד לקופת גמל להשקעה, ובהחלט בעתיד יש לך אפשרות ליהנות להגדלת קצבה פטורה לגמרי ממיסוי. אז כל מי שמפחד, ואני יכולה להבין את זה, ושפחות מתמצא בבורסה ופחות מכיר את השווקים, אז אני תמיד אומרת, בוא נתחיל באיזשהו מסלול ביניים, מסלול בינוני, תרגיש קצת את השוק, תחווה, ולאט לאט גם יהיה אפשר להגדיל ולהגביר את הסיכון. אבל בהחלט אני מנסה לכוון ומנסה ללמד את הדור הצעיר לחינוך פיננסי, ואני באמת מאמינה שאפשר היום לשנות ולדעת יותר ולהגביר את הידע שיש למשקיעים, על מנת באמת להרוויח יותר ולעשות את הדברים הנכונים. כן, וגם צריך לזכור, יש עוד גם קופות פוליסות חיסכון למיניהם, וגם תיקון 190, תיק מנוהל שאפשר, את יודעת, לחבר'ה מתקדמים יותר, יש היום אופציות בשוק. נכון. אלמוג עופרי, מתכננת פיננסים ופרישה, תודה רבה לך. תודה רבה לך.